אני רוצה להגיד לכם משהו בלי לפגוע באף אחד. אני רוצה להגיד לכם משהו מהלב שלי, כי ב-72 שעות מאז פרוץ המלחמה הזו, מאז יום שבת הארור הזה, השביעי לאוקטובר, למניין הגויים, אני יודע ואני מקווה שלא ראיתם את כל הסרטונים. אני מאוד מתפלל שלא צפיתם בכל הסרטונים הזוועתיים. לצערי, אני צפיתי בשביל להבין על איזה גודל אסון וזוועה מדובר. אני בן 42 עוד מעט. אני בחיים שלי, איציק, אני לא חשבתי שיש אנשים בעולם כאלה שהם בגדר שאפילו חיה לא הייתה עושה את זה. אני אומר לך, סרטונים של אונס של חיילות, שמחבלים מבקשים הם לעשות מעשים ואז יורים להם בראש, הם צילמו את כל המעשי זוועה האלה. הם צילמו איך הם חודרים לחדרים שלמים של משפחה מרובת ילדים, שוחטים וקורטים איברים. והיום בשיעור הזה אני רוצה שדבר אחד קודם כל ניקח על עצמנו, לא לעשות חשבונות שמיים. למה? כי אני שומע הרבה הרבה אנשים ששופטים את אותם בחורים ובחורות שהיו במסיבה הזו, ואני שומע הרבה הרבה אנשים ששופטים את אותם אנשים שלא שמרו שבת וכדומה. רבותיי, אני רוצה להגיד לכם בתור יהודי שיושב מולכם, שגם אני לא שמרתי פעם שבת וגם אני הייתי פעם במסיבות, וגם אתם אולי רובכם פה הייתם ולא שמרתם, והיום ברוך השם שומרים. אני רוצה להגיד לכם משהו, שאני נחרד מרבנים ומאנשים שמסוגלים לקחת את המעשה הזוועה שהיו שם ולומר למה זה קרה. קודם כל אני רוצה פה מול המצלמות, מולכם פה, להתחיל, כי זה שיעור ראשון שלי בשפה העברית לאחר הזוועות האלה, שאני יכול להתבטא, וזה חשוב לי כי שומעים אותנו מאות אלפי אנשים ביום, וזה חשוב לי שלאור הזוועות שאני מודע להם, בגלל זה אמרתי אפילו לא גרם מטון של הזוועות שיש אותם. אז שלא יחשבו בבית שלא ראיתי ואני לא יודע. לא בכדי פירטתי פעמיים שלוש בקטנה, כדי שאלה שבבית שיחשבו שלא ראיתי ואני לא יודע, אני ראיתי ואני יודע. ואני רוצה להגיד לכם שגם דתיים באמצע תפילת מנחה רצחו אותם בדם קר לפני כמה חודשים ושנים. אז אני קודם כל פונה לעם ישראל היקר, לא לשפוט שום סיטואציה ואנשים, שלא נהיה כאלה. לכל מי שחושב שהוא יודע למה זה קרה, או מעלה כל מיני סרטונים שהנה תראו למה להם זה קרה, רבותיי, בתקופת אחאב עבדו עבודה זרה, ויש פה בני תורה שיודעים תורה, ובתקופת אחאב הייתה עבודה זרה גדולה, וכולם יודעים אם אחאב ניצחו או הפסידו, ועבדו עבודה זרה. אז בואו לא נהיה יותר צדיקים מאנשים אחרים, בואו לא נשחק אותה יותר טהורים או יותר טובים. כי עם כל הכבוד שראינו את הפסל בודה שרקדו סביבו, שזה דבר חמור, להיות עם כיפה ולדבר לשון הרע אחד על השני זה הרבה יותר חמור, בסדר? ואם למישהו לא נאה מה שאני אומר, הוא יכול לנוח בחוץ עד שאני אסיים, אני אצא והוא ייכנס. כי אני אומר לכם, להיות עם כיסוי על הראש ולהשפיל אנשים אחרים יותר גרוע מלרקוד סביב בודה. יש שם אנשים שהיו במסיבה הזו, שהם באים לשיעורים שלי. נכון, אסור לחלל שבת, שבת היא קודש. נכון, למי ששמר שבת באותה שבת, הרי הם רצו להיכנס ל-22 יישובים ומושבים, הם הצליחו להיכנס רק ל-20, רק לשניים הם לא הצליחו, וזה השניים שהשער שלהם סגור בשבת. אז נכון, כי יש שמרה שבת, אל ישמרני. מי ששומר שבת, השם שומר עליו. אבל להגיד שזה קרה לאנשים כי הם לא שמרו, אני מכיר שזה קרה לאנשים שגם שמרו. אסור לשפוט, אסור להעליל עלילות.
אסור לחשוב שאנחנו יודעים מה החשבון של הקדוש ברוך הוא. זה יהודים, דם מדמנו, אחינו. מי ששמח בזה, או חושב שהוא יודע למה זה קרה דבר שכזה, אני לא יודע אם הוא מזרע ישראל. שלא נשפוט אנשים, שלא נדון בני אדם. מי שהלב שלו לא נקפא, מי שהגוף שלו לא נשבר מזה, אני לא יודע כמה יהדות יש בו.